רבי יעקב אמר, אמר פרעה, מה זה היה שם? של יהודי דפילס? אחד מהם. הנה, קורתי לבוית לשער. איזה שער, איזה שער. כן, שער איזה שער של ליברו קינטנה, כמו שער שישי. כן. חמש שתיים. כי תסתכל את שחקן ההגנה, תראה ג'וט איך הוא קופץ. הופ, קופץ, למטה קופץ. מה הוא קופץ, אמר פעם אמריק איינשטיין. קפץ ג'וט, כן. וקורטיבה יורד, שקורטיבה יורד בביתה. הייתה שם עזרה לכדור הזה בדרך הרשת.